אני מחכה לדובי, מי השולח למקווה, בעזרת ברוך השם, הבן אדם הזה יש את כל הזמן שבעולם. 25 דקות במקווה, עכשיו לקפל חזרת הזקן ייקח עוד איזה 25 דקות. מתי נצא? אולי ב-11 בצהריים. התכוננו מ-3:30 בבוקר, הזמן בורח. עכשיו עזבנו, עברנו את טבריה לכיוון, אנחנו כביש 90, לכיוון כביש ראש פינה ועמוקה. הנה יש שכונה פה, איזה כביש גינוסר, כיבוס גינוסר. דובי פה יושב איתי. בוקר טוב. מדבר פה על אלוקים ותורה ומצוות. הבוקר יעקב בארבע צלצל אליי, אמר לי דובי בוא לעמוקה. אם יעקב לקח אותי לעמוקה לקבר של זיווגים, מי אני שאני אגיד לו לא? על אף כאבי הגב שלי קמתי. טוב לך הגב דובי? קצת כאבי גב וגב תחתון, אבל מה? צריך אישה נראה לי. אמן ואמן, אני אתפלל אצל יונתן בן עוזיאל שיעקב יתחתן כדי שאני יענה תחילה. כל המברך את חברו, הוא מתברך תחילה. עכשיו אני מקווה שאתה תתחתן תחילה. שמעתם? שנה, בימים הקרובים אנחנו נשמע מזל טוב מדובי, ובעזרת השם אנחנו נראה יעקב, בן זכר נראה. יעקב ביום הקרוב, אולי בציון עצמו הוא יצא, יקשור מטפחת על העץ כסגולה למצוא את בחירת ליבו, והיא תבוא והיא תגיע. תגיד אמן. תראה דובי, אמן, מה שאתה רוצה, תברך אותי, אתה מקבל. תכסיס אותי. לא תאמינו, אבל מישהו פה שם את השלט, את השם שלי פה למעלה. אנחנו פה נמצאים בראש פינה. טוב, ייקח את זה. הפוך, אם אפשר בלי קצף. גדול או קטן? גדול. איפה השירותים שלכם? מאחורה. שלום, אפשר לצלם פה. פה נמצאים בעמוקה. יש פה ראשית, יש פה מישהו ש... לא יודע אם הוא כבר הלך... זה הדיווג שלך! מי, האוטו? עכשיו זה הציון. איפה העץ שקושרים עליו את המטפחות? נשים, גברים... לא מתאים את השיר, תראה. אוקיי. זה הרב דובי שניאורסון שימצא את זיווגו עוד היום. אמן, אמן, זה אפשרי. לדבר. שלום, בוקר טוב. זה לפי האמונות התפלות, עץ הזיווגים. קושרים חלק מאיזה בגד שלך. לפי זה אני רואה כאן שבעיקר הבנות מאמינות פה כי יש כאן צעיפים וקוקיות. אבל אני מאמין שאם זה היה הוכחות ממשיות לדבר הזה,
הבני אדם עצמם היו נתלעים על הענף עד זיווגם הנכון. אבל כפי הנאמר כאן בשלט, אתם יכולים לראות, יש כאן איסור מהרבנים, אין בזה ולא כלום. פה אנחנו נמצאים בקבר האריז"ל. אחד הדין את הסלם לשבוע.